שלום רב, כאן שוב סרגי צ'רניאק וברלין אימובילין. עכשיו אני נמצא בכינוס של אימובילין פרבנד דויטשלנד. זו התאחדות של בעלי עסקים בנדל"ן. הכנס נערך בפוטסדאם, היום 22 לאוקטובר 2019. יש לנו כמה חדשות על חוק החדש האמור לעצור את עליית המחירים, שנקרא מיד פרייס דקל, כיסוי לסחירויות. חוק הברלינאי, יש כמה חדשות. קודם כל, הסחירויות בברלין יותאמו לרמת הסחירויות בשנת 2013. כלומר, תהיינה מ-3.5 יורו למטר מרובע לעד 9.8 יורו למטר מרובע. המחוקק הולך להכיר בהשכרות הקיימות. חריגה של 20% מקסימום, ובדיוק כאן יש סתירה עם חוק הקודם, המיד פרייס ברמסה, שאפשר לאנשים להשכיר דירות בהתאם לתקנון שהיה מתחדש כל שנה, ואנשים שהשכירו דירות במחירים הוגנים בשנת 2014, 2015, 2016, 2017 ו-2019, עכשיו יקראו ספקולנטים ויאלצו להוריד את המחירים. וזה בדיוק הניגוד, ועל כך המפלגה החופשית הדמוקרטית הולכת להגיש עתירה לבית משפט העליון. יישארו איתנו.